אנחנו ביהודה ושומרון, ושתדעו את זה, חיים במתח מתמיד. יודעים. אתה לא יודע, גלעד. בוא אני אספר לך. גלעד, תכבד אותי. גלעד, תכבד אותי. גלעד, תכבד אותי. גלעד, תכבד אותי. תן לי לומר לך משהו כאדם לאדם. גלעד, הוא מדבר מכאב עכשיו. בוא, תן לה, תכבד את הכאב שלו. תדעו לכם, ציבור שלם של מתיישבים סובל מרצח אופי. ואני אומר לכם שהציבור הזה, אני אישית, בערב שבת, נרדם קבוע על הספה. אתה יודע למה, גלעד? כי אני מחכה למחבל. ציבור שלם נמצא בפוסט טראומה. נכון. אנשים מפחדים שירו בהם כל רגע ורגע. הבן שלי ישן איתי פה בירושלים הלילה. חשבתי אין גבר בבית. אני אומר לך שהייתי באמת, הדבר הראשון שעשיתי בבוקר זה להתקשר הביתה, לשאול אם הכל בסדר. לא מכיר. אתם לא קולטים בכל יישוב, הספורט שהפך ליישובי. על מי ירו? במי זרקו אבן? על מי זרקו בכתב? אז יש תופעות שוליים לא חוקיות. רגע, שנייה, תן לי לסיים. יש תופעות שוליים לא חוקיות, צריך לנהוג בהם ביד קשה במישור הפלילי. לקרוא להם טרור לאומני, זה צובע את כולנו כטרוריסטים. מחר יפנו אלינו לשחקים. רק אותם. אביחי. רק אותם. אז אתם לא יודעים מה קורה בשטח, אלעזר. כולנו נצבעים בצבע הזה. אל תיקח את זה. אתה יודע לעשות ההבדל. אביחי, אני מדבר איתך. ואני אומר לך שהחייל בשטח לא יודע לעשות ההבדל הזה. ויש אווירה ויש רוח. אתה רוצה להעיר? וכולנו סופגים מכות. סיבה טובה לקרוא למחת רוצח. מלי, חס וחלילה. אני יכולה פרוטקשן בנגב. חיילי צה"ל, חיילים קדושים. זהו. אני באתי על הבן שלי, השתחרר לפני חודשיים. גם הפרוטקשן בנגב אי אפשר לישון. באלי יש מאות קציני מילואים. אתם יודעים את זה? מאות קציני מילואים. אביחי, זהו. ומעריכים. טוב, אני...